של חדשות כוכב. לאחרונה משתתף הצוות בהשתלמות שמארגנת קרן שלם. צוות העובדים של כוכב מקפיד להעשיר את ידיעותיו וללמוד תכנים חדשים הנוגעים לאוכלוסייה המורכבת של העמותה. אני רוצה ילד שיצטיין, ילד שיגיע להישגים. מדי פעם מביאים מפעלים שונים עבודה למרכז התעסוקה שיבולים של עמותת כוכב. החברים עובדים במרץ כדי לספק את הסחורה בלוח הזמנים הקצר המוכתב על ידי בעלי המפעלים. קיבלנו היום וקיבלנו החודש האחרון בכמויות עבודת קילוף פלסטיק כזה של געש טהורה. כל זה עבודה פרטנית ששמים כאלו ועושים משורה עד הסוף. בעצם הקרטון הזה מיועד שחברים קילפו לפאטמה גם. בנינו מתקן מיוחד. פאטמה יכולה לעבוד במתקן הזה בלי להרגיש רק עם הידיים. הנה, תסתכלו איך היא עובדת בעצמאות. למה? בגלל המתקן הזה. חוג מוזיקה מתקיים פעם בשבוע במארג בהנחייתה של אלישבע מקליב. עוברים על העיבודים, מקשיבים גם קצת למוזיקה המקורית. בעיקר זה ביחד, לעשות משהו ביחד, לעשות מוזיקה ביחד, להקשיב אחד לשני. בעיקר מה שאנחנו עושים. בשבילי זה ללמוד, לנגן בכיף, וכאילו זמן העשרה. זה תורם לכם באופן אישי? לי פשוט יש הזדמנות פעם בשבוע, אני צריך לנצל את זה יותר, אבל לשבת ולנגן עם חבר'ה. בדירה אני יושב ומנגן לבד, וקצת משעמם. ופה יש יותר אווירה. גרי רייס הוא המלווה של עופר פוליצר, שעורך את חדשות כוכב. אחרי 3.5 שנים של היעדרות מביתו בפיליפינים, בהן גם נולדה ביתו נטלי, הוא יצא לחודש של ביקור מולדת. נתנו לגרי מצלמה, והנה כמה רגעים מביקורו בביתו בפיליפינים. Sabi ni Oper, ano daw? Kumusta na daw? Sino ba Jeep Cook diyan? Kakayo to? וזהו להפעם, נתראה במהדורה הבאה.